היי, כאן שלומי שבת. גם אני בשנת 45 להקמת הארגון מצדיע לאלפי מתנדבי יד שרה מעניקים שירות מכל הלב ובהתנדבות גמורה לעשרות אלפי אזרחי ישראל. תודה רבה מכל הלב וכל הכבוד באמת. ואני רוצה לשיר לכם את השיר הבא, אני מקדיש לכם אותו באהבה. רק בגלל הרוח בתוכי במוחי בנשמתי, רק בגלל הרוח בתוכי בדמי נשמתי. שיהיה לכם המון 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 בהצלחה, אוהבים אתכם, תודה רבה.